נכנס מאלנבי, עובר את הבסטות של הבגדים בחמישה שקל לחתיכה, ואתה כבר אצל הפירות והירקות. בסטה בשוק, יש סיפורים שזה ים כסף. מבינה? אתה יודע כמה זמן אנחנו עובדים ביום? אה? כמה שעות עובדים בשוק ביום? משבע בבוקר. משבע בבוקר אתה עובד. אז איפה דודו והטלטלים? איפה טלטלים? טלטלים או נפלא? בסדר. איך זה שלא התראינו 30 שנה? לא, קצת פחות. לא, עוד מעט. עוד מעט זה קצת פחות. כן. פה קמים בשעה 4-5 בבוקר. עד מתי? עד מתי שנהיה חושך ואין קונים. אתה יודע מתי זה באים אלה שעושים את הסחורה מהרצפה? בתשע בלילה. עד אז עובדים. פקיד מס הכנסה עובד את זה בכל החודש. דודו, כמו קמינר, מתאים למוטי כמו כפפה. הוא קורע את המסך. לגבי השלטונות, הם האזרחים ואנחנו חיזבאללה. הוא לועג לשנקין וגיבוריה, והפוליטיקה שבפה שלו היא אולי כל מה שקירשנבאום מתנגד לו, אבל עושה את הכתבה. ברור. שמיר. היה בלכי. אין, זה משפט עדיף. הוא היה קודם הורג, אחר כך שואל את ההרוג את השאלות. אתה מבין? עכשיו הוא קודם שואל ובקושי פוצע. 30 שנה לפני לור עזריה, נו. אני מקווה שאתה לא חושב את זה היום. ומעל הכל מרחף הענן הזה, האפוקליפטי. מה זה בדיוק הענן האפוקליפטי? שפחד שלא יודעים מה יהיה, שכל הזמן מדברים, אני שונא את הצדקנות הזו, מדברים על הניוון הרומי פה שבם, או על הדקדנס וכל הדברים האלה, אבל יש איזה פחד שזה הכל על סף תאום, וכאילו הכל יתפוגל מהר מאוד. אתה יודע מי אלה? פרזיטים. פרזיטים, הנה. אלה מפרזיטים. זה לא מדויק, כולם פה בעצם מחפשים עבודה, וכולם על סף הגירה בתל אביב, כולם על סף נסיעה, כולם על סף הפריצה והחלום הגדול, או הפספוס. אם הייתם עובדים, אנחנו היינו עובדים בפארק. בקפה אספרסו ביום שישי בצהריים תל אביב רוקדת. לכאן מגיעים משנקין ומהצפון וגם מהשכונות. 35 צלסיוס, כמעט 100% לחות, ובשבשבת אמרו שהשקע מתקרב. בונה, הוא היה אוהב ציציו, עכשיו פה היה על 1-4-5 דקות רצוף. היום זה לא היה עובר, אל תדאג, היה כבר קו הצעקה. הניגוד בין אנשי המדרחו והשוק, בין המזרחי לאשכנזי, ימין ושמאל, והעריכה המניפולטיבית ביניהם, מייצרים את המשל הישראלי שמוטי מבקש לנסח בתל אביב. בתוך הג'ונגל הקטן הזה, הוא מוצא את כל החיות והמינים. כל אחד יש לו תפקיד במאגר הקלישאות שמוטי בנה. ברור, הוא נכנס לפה, נכנס לשנקין, בדיוק כמו שהוא נכנס לאפריקה. הוא אמר לך בדיוק מה שאתה. אנחנו היינו חיות. היו חיות טרף, היו חיות... אנחנו לא היינו חיות טרף. לא טרף, בסדר, לא כולם חיות טרף. שקופים על העצים, טוקי. אתה היית טוקי. לא, הייתי טבס.